טביב הינה החברה המובילה בישראל לניהול ומחזור פסולת תעשייתית, חומרים מסוכנים ושפכים תעשייתיים. בטביב מאמינים שההצלחה האמיתית נבנית על ערכי החברה, הון אנושי, קיימות, שירות, חדשנות ובטיחות. לטביב למעלה מ-33 שנות ניסיון במתן פתרונות מקיפים מותאמים לצורכי הלקוחות. מעל 3,000 חברות, ארגונים ומוסדות ציבוריים מכלל ענפי המשק בוחרים בטביב מדי יום. כ-280 עובדים ומומחים מקצועיים עומדים לרשותכם. צי הכולל מעל 100 כלים תפעוליים לוגיסטיים המגיעים עליכם לשטח. החברה מטפלת בלמעלה מ-500,000 טון פסולת תעשייתית מדי שנה, ועונה מיידית ללמעלה מ-100,000 קריאות שירות בשנה. טביב מעמידה לרשותכם. טביב ממשיכה להוביל את תחום ניהול הפסולת התעשייתית ומשקיעה בפתרונות חדשניים בתחום המחזור, הקיימות ואיכות הסביבה. טביב, נותנים איכות לסביבה.